שהן עושות תוכנית טלוויזיה שקוראים לה סטארלט. אוקיי, בתוכנית אין דמות ראשית ואנחנו רבות על דברים שטותיים ושהם יכולים לקרות בחיים. זו תוכנית על 3 בנות, בקיצור, אוקיי, ריבים יש ריבים, ואפשר גם אנחנו עושים גם חגים וזה, אז תצפו בנו. כן, אני רוצה להראות לכם מישהי מאוד משמעותית והיא חברה שלנו, נועה בוינה. תודה, כולם! אני הצלמת, לא יראו אותה בכלל. נכון. אבל אנחנו נייצג אותה. אבל שתדעו, במציאות אנחנו לא רבות באמת, זה רק בתוכנית. אוקיי. אין דמות ראשית, כאילו אבל תזוזו. אוקיי, אני הודיה. אני שירה. אני אביטל. ואני הודיה. ואני נועה. ולא רואים אותי. ואפי חנקי. ואל תמותי. היי, המטומטמות.